חוק הפנסיה הראשון נחקק בגרמניה בסוף המאה ה-19 וקבע את גיל הפרישה על 70. בתקופה ההיא תוחלת החיים באירופה עמדה על 40 שנה, תוחלת החיים היום בישראל עומדת על יותר מ-80 שנה, גיל הפנסיה כמעט לא משתנה, מה שאומר שאנשים בריאים לגמרי, שנמצאים בסי, צריכים לפרוש. יוזמה משותפת של הקואליציה והאופוזיציה מבקשת לשנות את המצב. שלום חברת הכנסת מרב מיכאל, יושבת ראש סיעת המחנה הציוני. שלום בן. וחבר הכנסת דוד ביטן, ליכוד, יושב ראש הקואליציה, שלום. שלום. תני לי בקליפת אגוז, מה אומרת היוזמה? זאת הצעת חוק שבאה לבטל את החובה לפרוש בגיל 67. היא משאירה את האפשרות לפרוש במה שנקרא היום גיל פרישה. אותו דבר נשים, זאת אומרת, נשים בגיל 62, אם יעלה לגיל 64 או מתי שיעלה, גברים בגיל 67, נשים יכולות בגיל 67. יכולים, אבל לא חייבים. בדיוק זה. ומעסיק מעסיקה, גם כי אני לא, אפשר לתקוע, אתה יודע, לפעמים יש אנשים, אמרת, נכון, יש כאלה שבסיק או חם. ויש כאלה שלא. יש כאלה שממש כבר לא, וכן, יש למעסיק מעסיקה אפשרות ליזום בדיקה תפקודית, ויש רפואה תעסוקתית, יש דבר כזה מאוד מפותח, ובאמת לראות מה האדם יכול או יכולה לעשות. אגב, חובה גם על המעסיק לפי הצעת החוק, להציע תפקיד אלטרנטיבי, להציע משרה חלקית. זאת אומרת, לא בבת אחת בגיל 67, כל טרקי הביתה, עכשיו חפשי לחיים חדשים. מה תעשו דוד ביטן כדי למנוע את היווצרות צוואר בקבוק? אז זהו. הקשישים הצטברו לנו שם והיצירים לא יוכלו להתקדם קדימה. הבעיה הנגדית שתיווצר זה הנושא של ההבטלה. כמובן שאם החוק הזה יעבור, הממשלה תצטרך ליצור מקומות עבודה חדשים. הרבה יותר מה שיוצרת היום. צריך להגיד להשקיע, לא יהיה קל להעביר את זה ועדת שרים חקיקה בגלל הבעיה הזאת, אבל לדעתי זה דבר חברתי מדרגה ראשונה, צריכים לעשות את זה, גם אם בהתחלה יהיה קושי מסוים. צריך להגיד שבעולם הניסיון המצטבר הוא שזה לא פגע בתעסוקת צעירות וצעירים. איכשהו השוק התאים את עצמו. אבל צריך ליצור מקומות עבודה, זה לא ילך אחרת. מה שכן, אנחנו אמרנו שמגיל 67 בעצם לא ישמרו לך אותן קביעויות. זאת אומרת, למשל, אם אדוני מנהל מחלקה כבר 10 שנים, מגיע לגיל 67, לא יוכל להמשיך מהכרח להיות, אם זה לא נכון גם למקום העבודה, ויש מי שצריך להחליף אותו. זאת אומרת, יש מלא תפקידים כאלה ששם יותר חשוב לא ליצור את התקיעויות, יותר מאשר בכל השוק העבודה עצמו. אנחנו מודדים בדרך כלל הצעות חוק וכמה זה עולה. יש לך מושג אם זה בכלל, קודם כל, עזוב רגע את מקומות עבודה, אם זה עולה כסף לאוצר המדינה? בטוח שזה יעלה. אני דווקא חושבת שזה חוסך. יש איזה, בגלל הצורך ליצור מקומות עבודה, זה יעלה, זה דבר חיובי. דבר שני, זה יכול להציל במידה מסוימת את קרנות הפנסיה. בדיוק. כיוון שאם אדם היום עובד עד גיל 71-72, באקטואריה של הקרנות זה ילקח בחשבון. יש לזה גם צדדים חיובים, גם צדדים שליליים, אבל בסופו של דבר זה מהלך חברתי נכון. אני אגיד לך למה זה חוסר. ואנחנו, אני אעשה את הכל כדי לעזור. רק שתדע שהקרדיט הוא קודם כל בשבילם, כיוון שהיא ניסחה, משהו חשוד לי ואני חתמתי. משהו ברומן הזה חשוד לי, אבל בסדר. לא, זה המצב, צריך להגיד את האמת. אני, זה תמיד עמד לי בראש, מה שנקרא. היום אתה יכול עד גיל 70 באישור. אני ראיינתי פה אחד מהפרופסורים שחלקו אחר כך לבגץ, עם אלי גביש. הבן אדם 67 ב-CO, והוא צריך ללכת הביתה, זה הרי לא יעלה על הדעת, הוא מגיע בדיוק לשיא. הרבה פעמים אנשים הם גם בזמן הזה יותר פנויים, גם באמת... גם יש להם יותר ניסיון, ידע, הם יכולים לתרום. מילה למה אני חושבת שזה יחסוך כסף למשק. מעבר לזה שכמו שציין דוד בצדק, הקרנות הפנסיה פחות יתלדלנה ויותר יצבר כסף בהם, אנשים, ציבור עובד ועובדת, היא פחות חולה. פחות בעיות בריאותיות, נפשיות, שמעסיקות את קופות החולים שמוצאים. הרבה אנשים מתדרדרים שמוצאים לפנסיה. מאוד מתדרדרים. זה דבר שיחסוך המון כסף ברפואה הציבורית שלנו. אבל עיתונאים עד גיל 80, שלא יהיה, אבל... אנחנו נתקע עם ביטן עד גיל 90, יש ראש הקואליציה. אני נתקע איתכם, אני לא יהיה. חבר הכנסת לנצח. תגיד, אתה מסוגל להעביר את זה? אני מאמין שכן. זה לא הדבר הראשון שאנחנו עושים במלחמות, אני מאמין שכן. היה כבר התחלה? אני רק צריך לעבור את ועדת שרים חקיקה, זה הכל. נו, דיברת עם הילד? אני אדבר, כשיגיע הזמן. יש פגרה עכשיו, אני לא מעריק. אתה יודע, האוצר מדבר כל כך הרבה על ההכרח והיתרונות בהעלאת גיל פרישה לנשים. אותם רציונליים בדיוק עובדים בלבטל את חובת הפרישה בגיל 67 לכולם. בוא נראה אותם. תגיד, אז אתה אומר שאתה בעצם חושב על זה הרבה שנים עוד לפני שנתקלת במירב? לפני שהגעת לכנסת? אני אגיד לך מה הפריע לי. גם הייתי בעירייה, הרי סגן ראש עיר. יש אנשים טובים מאוד שרצו להישאר. גם אם אנחנו נתנו הסכמה שישארו, אנחנו צריכים לקבל את אישור משרד הפנים. להוסיף להם שנה או שנתיים. זה דבר הזוי. יש אנשים טובים, הניסיון שלהם חשוב, הידע שלהם חשוב, היכולת שלהם. זה לא דבר שאפשר לזרוק אותו לפח. וזה תמיד עמד לי בראש. ואז הגיע אליי... אתה יודע, אנחנו חותמים אחד לשני על הצעות חוק, אמרתי, ביטן,
זאת ההצעה שאני מבקש, תעזור לי, ורק אני ואתה. אמרתי, את יודעת מה? אני חותם. עוד לא ניסו להכריז עליכם כעל הסדר כובל, יושב ראש הקואליציה, יושב את ראש המחנה הציוני, זה מונופול. יושב ראש סיעת המחנה הציוני. נכון. מרכז את האופוזיציה. אבל אתם צודקים בנושא הזה, אנחנו טיפלנו בו פה רבות. חברים, שיהיה בהצלחה ותודה. תודה לך, בן.